טוב, אז מי שיש לו עוד שאלות, פשוט שיכתוב את זה או שנחזור בסוף. למה גמלה? למה בכלל לכבוש את גמלה? אני מגיע עם מדריכים לגמלה, אז אני אומר להם שכדי להגיע מחמת, מטבריה, ששם אספסיאנוס היה קודם, לירושלים, שהיא היעד המרכזי, לוקחים את קו 962 דרך כביש 6 ומגיעים. ואם אתם רוצים דווקא לא לנסוע על תחנה מרכזית טבריה, לתפוס את הקו שעובר ליד, אז קו 961. גם מגיע לירושלים. כדי להגיע מטבריה לירושלים לא צריך לעבור בגמלה. זה כמו שנהוג לומר, לנסוע לאילת דרך מטולה. אז למה אספסיאנוס מתעקש כל כך לכבוש את גמלה? קודם כל התשובה שאנחנו לא יודעים, כי זה לא כתוב, אבל בואו ננסה רגע לשער. אז יוספוס כותב לנו, כל בני הגליל אשר התמידו בהתקוממותם נגד הרומאים, גם אחרי נפילת יודפת נכנעו לאחר שהובסו אנשי תריחי, כך השתלטו הרומאים על כל ערי הגליל ומבצריו למעט גוש חלב. זאת אומרת, נפילת יודפת ואחר כך נפילת תריחי, הבהירה ליהודים שלא כדאי להתעסק עם הרומאים, המסר עבר, השיטה הצליחה. חוץ מאיפה? חוץ מגוש חלב, שבסוף נכנעה בלי קרב, אבל זה סיפור אחר, נעזוב אותו כרגע, וגם העיר, גמלה אשר מעבר לים כנרת עמדה עוד במצור, כי יושביה בטחו במשגב עירם, ופה אני מצטט רגע את התרגום של שמחוני. אז אפשרות אחת זה שאספסיאנוס פשוט אומר, אני לא יכול להרשות לעצמי להשאיר מאחוריי איזשהו כן צרעות כזה, שממנו האש תתפשט מחדש. יכול להיות. שמריה גוטמן, חופר גמלה, העלה את ההצעה שגמלה נמצאת בעצם בין יהודה לבבל. ובבבל יש ריכוז יהודי מאוד גדול, שלא נתון תחת שליטתם של הרומאים, ואספסיאנוס מפחד שתגיע תגבורת מבבל. אני במחילה לא כל כך משתכנע מהטיעון הזה, כי צריך לזכור שבין גמלה לבבל יש את סוריה. ובסוריה יושב נציב, ויושבים שם לגיונות רומים, גמלה היא לא באמת השער לבבל, היא השער לסוריה, לא באמת לבבל. ויכול להיות שהסיבה היא פרוזאית, זאת אומרת, יכול להיות שאספסיאנוס רגע עושה את החשבון של הזמנים, ואומר, וואלה, עכשיו סיימנו את הקרב על תריחי, אנחנו עכשיו בסוף אוגוסט, וואלה, מסכנים, עשו קרב בכנרת באוגוסט, איזה חום זה. לרוץ עכשיו לירושלים אין לנו זמן, להתחיל בכיבוש מסודר של כל מישור החוף ועבר הירדן אין לנו זמן, נשאר לנו פה עוד קצת זמן, ויש פה איזה עיר אחת, בואו נלך ונסגור את הסיפור הזה. יכול להיות שזה גם תשובה לדבר הזה. אני לא יודע. בשורה התחתונה, מי שקבע את כללי המשחק, או כמו שקוראים לזה היום, מי שקבע את סדר היום, היה אספסיאנוס. ואספסיאנוס הוא זה שהחליט שהיעד הבא זה גמלה. ומכיוון שאספסיאנוס הוא זה שמחליט, עכשיו השאלה איך יגיבו היהודים. האם היהודים יגידו, אוקיי, יודפת נפלה, תריחי נפלה, ציפורי נכנעה, טבריה נכנעה, גם אנחנו ניכנע, או שאולי אנחנו נגיב אחר. אז בואו ננסה רגע להיכנס לראש של היהודים. את הדבר הזה אולי אפשר להבהיר דרך הדברים הבאים, ואני לוקח באמת אנלוגיה היסטורית ממקום אחר ומזמן אחר. ערב נפילת גוש עציון, אחרי אחד הקרבות על קברם הפתוח של כמה מנופלי אותו קרב, עומד מוש זילברשמיט, שהיה מפקד הגוש, ובעצמו נהרג כמה ימים יותר מאוחר, והוא אומר כך, עמידת הגוש קובעת את גורל ירושלים, ולכן יש לעמוד במערכה עד הסוף, ואפילו יהיה מר מכל מר. ואז הציטוט שמוכר יותר, מה אנו מחיינו, תשובתנו הנחושה נצח ירושלים. אנחנו בגוש עציון, אומר מוש זילברשמיט בניסן תש"ח, אנחנו מעוז של ירושלים. וכל עוד אנחנו עומדים בגוש עציון, ירושלים תעמוד. אנחנו קובעים את הגורל של ירושלים. אני רוצה לקחת את העיקרון הזה ולהשליך אותו על גמלה. בגמלה התגלה המטבע הזה. המטבע הזה הוא מטבע מקומי בגמלה, עשוי מברונזה, מהצלום פה זה נראה קצת מכסף, אבל זה בעצם מברונזה. ובמטבע הזה יש איזשהו כיתוב שלא בדיוק ברור מה כתוב בו, בזמנו יעקב משורר הציע שכתוב פה לגאולת ירושלים הקדושה, אבל על כך קמו עוררין בשנים האחרונות, ולכן אני לא אכנס לדיון הזה ונעזוב רגע את מה שכתוב. אבל בואו נסתכל על מה שרואים פה באמצע. כאן באמצע רואים גביע. המטבע הזה הוא חיקוי מקומי
של המטבע הזה. של המטבע הזה שנטבע בירושלים. מטבע השקל הירושלמי. אנחנו רואים את הגביע, כנראה אחד מכלי המקדש, ואת החיקוי שלו בגמלה. שמריה גוטמן שגילה את המטבעות האלה, ועד היום התגלו בערך 10 מטבעות כאלה, רובם בחפירות וקצת התגלגלו בשוק העתיקות וכל מיני מקומות. שמריה גוטמן בעצם מסתכל על המטבע הזה, וכמו שהוא אומר בחיזיון שאפשר לראות במוזיאון בקצרין, שאני ממליץ לכם לבקר בו, מטבע קטן מברונזה. ומה המטבע הזה אומר לשמריה, ואני בעקבותיו? המטבע הזה אומר שאנחנו בגמלה רואים את עצמנו כמעוז הקדמי של ירושלים. וכל עוד הרומאים תקועים בגמלה, הם לא יגיעו לירושלים. מבחינה מסוימת זה אפילו נכון, לפחות בצורה שבה יוספוס מציג את המרד הגדול, את מרד החורבן, כי הקרב הגדול המשמעותי הבא שיהיה בדיכוי המרד, יהיו הרבה קרבות קטנים, אבל הקרב הגדול המשמעותי הבא יהיה בירושלים. זאת אומרת, בסדר הדברים, הגליל וירושלים, וגמלה היא המקום האחרון בגליל, וכל עוד הרומאים תקועים בגמלה, הם לא יכולים להתקדם לירושלים, כי גמלה היא חלק מירושלים.